לדעתי שיחקה רוב המחצית הראשונה 4-4-2. שלא בעיניי נשאר! 1-1! הוא חזר! הוא כאן כדי להישאר! ג'רארד מורנו עם הראשון העונה, מקפיץ את אונאי אמרי, וחלוצה של נבחרת ספרד עושה זאת כמו גדול! מצב הראשון שלו במשחק, שהוא בוצא את הפער הזה בין שני הבלמים פה, ותראה איזה סיומת אדירה מהאוויר, איזו טכניקה. האוהדים רוצים לראות את פלקאו, גם אנחנו נשמח, וצריך לומר שסרג'י גוורדיולה היה לא רע. אז זה נמר, כן. כן, זה יותר דינוזאור. דינוזאור עם נקודות, דינוזאור דלמטי. נמר זה לא. לא, זה לא נמר. תראה, רשום שם שהוא הגאוט, כאילו. אבל זה גם לא עז. עוד מוזר. מאוד מוזר. אולי הוא התכוון שהוא דינוזאור, אתה יודע, הוא מבוגר. אומרים על כאלה מבוגרים, וטרנים שכמו דינוזאורים כאלה. הנה דינוזאור. או נמר, או עז. ראית את רודרי? כן, הוא רצה. מי שיכול את אבא שלו לגוארדיה, הוא יכול לאכול אותו, אתה יודע. הנה, אוחזר לו. מה זה? שובט אחף את ריוחה? זה כרטיס צהוב. תשמע, ריוחה חייב לדרוש כרטיס צהוב. פאס מבקש את המסירה, כדור, הולך יפה מאוד, גונזלו, גדש! וטר שטגן! כל כך חזק טר שטגן, הכדור פשוט פוגע בו. הרבה שוערים, אתה יודע, זה נוגע ומקפץ נמימה. אחת מכמה משחקים יש לו את הצירה הזאת שהוא שם את היד ואתה אומר, בוא נעשה חומת לבנים. שימו לב לבן שטגן, הוא שם את היד, זה פוגע לו, אתה יודע, זה מפרק, זה פוגע. הנה כדור טוב, בהזדמנות לא רעה, לבאדוני תסגור את הסיפור על קרס סימא! איזה גול! שעון וייסמן! כן פסה. שעון וייסמן! דקה 80 בשבע, הוא לא עוצר! משחק שלישי ברציפות, שהישראלי של ויאדוני מוצא את הרשת. תראה, תראה את וייסמן והחיבוק והנשיקה שהוא מקבל כאן מפצ'טה, איזה כיף לראות, כיף לראות. כן. הנה. בינתיים, בואו נראה את רוקי מסה מכניס את זה לווייסמן, ווייסמן כבש! שון וייסמן, אי אפשר לעצור אותו! משחק רביעי ברציפות, הכוכב של ריאל ויאדוליד שם עוד כדור אחד ברשת. ג'רארד מורנו, הנה דנג'ומה, יש שם נבדל. איזה הזדמנות לחילופים. כן? איזה מבט. הזכיר את המבט שלי, לא? כן, כן. בפרופ. מאוד את המס, יוצא החוצה, הוא מקבל את מחיאות הכפיים, דימטה נכנס עכשיו אל ההתקפה במקומו, ראול דה תומאס עם ארבעה שערי ליגה. ככה אומרים שלום, אדוני, אני מגיע לספסל. ראול דה תומאס רגיל שכולם מתייחסים אליו כאילו הוא הכל. אבל יש כמה חבר'ה מתוסכלים על הספסל שלא משחקים, ואמר לו שלום כזה, אתה יודע, לא יפה. זה היה מצחיק.